אני אחים יקרים לבניין שלי ביביע עומר, 3.5 שנים אוסף שקל לשקל, מטר למטר, אמה לאמה, הכל נמצא בחשבון הבנק, שמור, שומר על זה כמו אריה. וברוך השם, ברוך השם, ידיי נקיות. אחד אמר לי, שלא ילשינו עליך למס הכנסה, שילשין. נקי אני. הכל נקי, הכל מסודר. שקל, גם לא קומבינות, שום דבר. הכל שמור וסגור. עבודה קשה, אין לכם מושג כמה זה קשה. 3.5 שנים שאתה צריך פעם אחר פעם לדבר על כסף. אני נוסע במטוס לארצות הברית, יושב לידי יהודי, תתחיל לדבר איתי, עם חרדי. מה אתה עושה? אני נוסע לאמריקה, הרצאות, תללם, תללם, תללם. מה אתה עושה? אני, יש לי ישיבה, תללם, תללם, תללם. אמרתי לו, אני, זה, מה יש לך? אמרתי, יש לי כולל וזה. אז אמרתי לו שאני רוצה בונה שטח וזה. הוא אומר, מה אתה אומר? יש אחד בחלבי בברוקלין, אמר לי את השם שלו, נתן לי 4 מיליון דולר לבנות בניין. הלך לחלבי אחד בברוקלין, בדיוק אם שהוא נפטרה, מה הבעיה, איזה בניין אתה רוצה? 4 מיליון דולר, צ'יק. שטח ובניין. שלוש וחצי שנים כמו האכבר, אני מסתובב בכל כדור הארץ, אוסף כמה שקלים. זה בא באפצ'י קטן, שחרר לו בדיוק, על נפל על אמא שלו שנפטרה, שחרר לו יד 4 מיליון. יש לי שתי אפשרויות. אתחיל לבכות על מר גורלי. אחים יקרים, בזכות זה, אתם יודעים כמה אנשים טובים הכרתי בחיים שלי? הרי כשאתה הולך למכור עכשיו מטרים, זה אלפי אנשים שתרמו לי אבי העומר, אלפי אנשים שתורמים הוראת קבע של 100 שקל, 200 שקל או 400 שקל, מאות ואלפי אנשים שלמדתי להכיר במשך 3.5 שנים האלה, שזיכיתי אותם, אני חושב, בתרומה אולי הכי גדולה שיכולה להיות, כי אתם רואים מה יש במקום הזה. אני יכול עכשיו להתרכז בזה שלמה השם לא נתן לי, בן אדם אחד, ופגשתי הרבה אנשים עשירים, פגשתי הרבה אנשים שיכולים בשנייה אחת לתת. אני יכול להתרכז בזה למה אני לא קיבלתי את הארבע, אבל מצד שלי קיבלתי הרבה מתנות ולדעתי הרבה יותר טובות גם. זכיתי לרדת לעם. זכיתי לרדת כל יום לעם, כל יום לעם, כל יום, לחבק, לנשק עוד אחד שתרם, עוד תרומה, עוד חתימה, עוד טובה, עוד זה. השם זיכה אותי במתנה הרבה יותר גדולה מאשר הוא קיבל את הארבע מיליון בצ'ק אחד ואמר לקדוש ברוך הוא תודה רבה ולהתראות. אני כל בוקר קם ואומר לקדוש ברוך הוא אני חייב אותך איתי. אני צריך את הקדוש ברוך הוא בוקר צהריים וערב. כל חודש שמגיע 10 לחודש, משכורות, אני צריך את הקדוש ברוך הוא בוקר צהריים וערב. במשכורות אני צריך אותו בחשמל, אני צריך אותו בבית שלי, לפרנסה של המשפחה שלי, בנוסף להכל. 24 שעות אני צריך את הקדוש ברוך הוא. אתה יכול למרר בבכי על זה שאתה לא מיליונר, אבל אתה יכול להיות שמח בחלקך שאתה צריך את הקדוש ברוך הוא אחי.